רבנו אומר שבשעה שאדם מתעורר ומערער בתשובה, מתחרט על מעשיו ורוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, על ידי זה גורם ומניע שרוחו של משיח תאיר בעולם ותבטל גזרות של מלכויות מעלינו. כי ידוע שהמלכויות שהם מופעלים, מונעים בשורשם על ידי כוח הסמך מהם, רוצים כל הזמן לגזור גזרות על עם ישראל. איך אנחנו יכולים לבטל את הגזרות של המלכויות עלינו? על ידי רצון וירור שבתשובה. לכן כשאנחנו רואים שהעולם מתעורר באופן שבו הוא מתעורר, וכל מיני אסונות קורים וכל מיני איומים אנחנו שומעים ברקע שמתעוררים כנגדנו, צריך לדעת יסוד מאוד גדול. הביטול שלהם זה על ידי שאנחנו מתעוררים ברצון ומערערים בתשובה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.